התמונות האלו מגיעות הבוקר משכם. מסתערבי משמר הגבול ולוחמי יחידת דובדבן עצרו שני חשודים בסיוע למחבל שביצע את פיגוע הירי האחרון בחווארה. במהלך הפעילות הכוח נתקל באש חיה מטווחים שונים. הלוחמים הגיבו באש אל עבר אותם מחבלים אשר סיכנו את הכוח. זו מספר פגיעות במחבלים החמושים. במהלך הפעילות עצרנו מבוקש, תפסנו אקדח ותחמושת. בפיגוע לפני כשבוע נפצעו קשה ובינוני לוחמים מחטיבת כפיר. המחבל היורה עדיין נמלט. تم التعامل بمنتهى الوحشيه هنا مع كل من كان متواجد داخل المنزل سواء من كبار سن من نساء بمالخ הפעולה שני מחבלים חמושים נהרגו מירי כוחות הביטחון כך נראית הפגיעה באחד מהם مين بدي يحكي لك مين بدي يجي يركض يرفرف علي يبوسني يقول لي يا اختي انت حبيبتي يا اختي ديري بالك علينا وعلى اخوتك يا اختي انت الام الكبيره والحنونه الحمد لله وصباح اليوم اقدمت قوات الاجرام الاسرائيليه على قتل الشابين محمد الحلاق ومحمد ابو بكر في مدينه نابلس للشهداء الرحمه ולדוויהם חוסן אל-עזה. הפלסטינים פרסמו תיעוד של אחד ההרוגים היום, כשהוא מודה למחבל שרצח את האחים הלל ויגל יניב זכרם לברכה, בפיגוע נוסף בחווארה. כוחות הביטחון החרימו גם את הרכב ששימש את המחבל שרצח את האחים. אני קורא לממשלת ישראל לאפשר לצהל לצאת למבצע צבאי מלא בשכם, לאיסוף נשקים באזור חווארה, להחזיר את המחסומים לא אחרי פיגוע, אלא באופן קבוע. וגם זה קרה היום. מחבל חמוש הגיע למחסום ג'אלה מלאה ג'נין, המאבטחים במקום ירו באוויר, והוא הצליח להימלט.